טוב, קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם ובכל מילה דמיטב אמן ואמן. קודם כל, זו פעם ראשונה שאני כאן במקום הזה, לונג איילנד, נכון? אז כמה כיף להיות כאן, השתבח שמו לעד. בפעם הראשונה שלי כאן, בתקופה כזו מאוד מאוד לא פשוטה ושיעור מיוחד שהכנתי, דרשתי חלק ממנו אתמול בניו ג'רזי, והיום אני כאן רוצה לתת את השיעור הזה מולכם, ככה קצת השתבח שמו לעד, לקבל, כמו שאומרת הגמרא, לקבל את העיקר על עצמנו ולהוריד את התפל מנפשנו. אומרת הגמרא במסכת סנהדרין, אומרת הגמרא, יבוא דור שהעיקר יהפוך להיות תפל, התפל יהפוך להיות עיקר. אנשים מתמקדו במה שלא חשוב, אבל במה שחשוב באמת לא מתמקדים. זאת אומרת, אתה תראה עולם שלם שמתייחס לדברים שלא צריך להתייחס אליהם, ולדברים שצריך להתייחס, לא מתייחסים. אתה רואה את זה ביום-יום, אפילו בחדשות. בחדשות מדברים על כל מה שלא באמת חשוב. הרי מה זה חדשות? לחדש לנו את מה שקרה היום. אבל אף אחד לא מביא פתרון על איך לעשות שמה שרע קרה היום לא יקרה מחר. ואפילו בטלוויזיה שכולנו צופים ומחורים, אנחנו רואים ששם מתעסקים בתפל ולא בעיקרים. כי לבוא להגיד לי מה קרה היום זה בסדר, אבל העיקר זה בוא תמנע ממני איך מה שקרה היום רע לא יקרה גם מחר. ואת זה לא עושים. והיום בשיעור היום, אם הם לא עושים את זה בטלוויז'ן, אז אנחנו נעשה את זה פה, לפחות ננסה לעשות את זה כאן היום. לפחות לשם כך אני הגעתי לכאן היום. אז על הדרך אני רוצה להודות לאנשים שאני לא מכיר ונמצאים כאן, אבל יש כאן אנשים שאני כן מכיר ונמצאים כאן, וזה שרון ואילן, שהם זוג מדהים שעוזר לי מהיום הראשון שאני מזכה את הרבים, לפחות מהיום הראשון שהם מכירים אותי, שהם עושים הכל כדי תמיד לתמוך בי, בין בשיעורים בארץ, בטח ובטח בשיעורים שאני מגיע להם לכאן לניו יורק, וגם להודות למשפחת קרדי, אברהם, אלעזר, כל המשפחה היקרה הזו שנתנו לי את הבית שלהם כאן, אצלכם, ממש שני רחובות מכאן ואת הרכב, והם נתנו לי באמת בית פתוח לרווחה, להרגיש שם באמת בחופשיות ובשמחה גדולה. אז התחלנו, לפחות שאנחנו יודעים מה הנושא של השיעור, ועם תודות שכמו תמיד, הכרת הטוב לפני הכל בחיים, והיום כאן בשיעור אני רוצה לדבר על העיקר. אני רוצה שנשכח לרגע מהתפל. לא נשכח מהתפל לגמרי, כי יש דברים שנלמד שחייבים לעשות אותם. אבל לצערי עושים אותם, ואת העיקר שלהם, את העומק שלהם, שוכחים מהם. והיום נלמד את זה ביחד. אומרת התורה הקדושה, שדור שבא בו משיח, נמצא ונהפוכו. הגמרא במסכת מגילה כותבת, שכל עניין הפורים זה להפוך את הפור. זה אם גזרו עליך מיטה, להתפלל לקדוש ברוך הוא שיהיה לנו חיים. ואם גזרו עליך להיות עני, להתפלל לקדוש ברוך הוא שנהיה עשירים. ואם גזרו עליך כליה, שנתפלל על זה שהקדוש ברוך הוא יציל אותנו מכל מיני מיטה וכאלה, מכל מיני אסונות משונות שלא חסרות בעולם שלנו היום. אומרת הגמרא במגילה, וכך הוא, לא רק על מסכת מגילה ועל חג הפורים ועל החג הזה השתבח שמו לעד הגדול הזה, אלא על כל דבר בחיים של האדם. ואומרים רבותינו, וידע שחג הפורים זה חג שאפשר להפוך בו מיגון לשמחה. שנכנס אדר, אנחנו אתמול, שלשום, כבר שלשום, אתמול, עוד שרנו וצריך לשיר כל יום, לא רק אתמול שלשום, צריך לשיר כל יום. אבל יש לנו שיר מיוחד ששרים אותו, דווקא שנכנס אדר, הרי שמחה זה דבר שאם אתה מאבד אותה, אתה מאבד בעצם את עצמך. אדם שהוא לא שמח, זה אדם גמור. אדם שלא עובד על מעלת השמחה שלו, זה אדם גמור. אדם שמאבד את השמחה שלו, זה אדם שלא משנה לאן הוא ילך, מה הוא יעשה, במה הוא ייגע, זה ייפול. אומר רבי נחמן מברסלב הקדוש, אומר, כשאדם יעשה מעשה, כל מעשה אשר יעשה, ותהיה בפנים השמחה, יצליחו ידיים שלו. אבל כל מעשה אשר יעשה, ובטוח העולם שיצליח ידיו, אך מתוך עצבות יעשה,
יחשל בם, שם הוא יחשל. תראה, אדם עצוב, אומרת הגמרא, אדם עצוב הוא אדם שותה שחר. אדם שיש לו עצבות זה כמו שיקור. שיקור ששותה, אומרת הגמרא, כמה שהוא ישתה יותר, הוא יהיה כביכול שמח יותר. אבל ככל שהוא יותר שותה ושותה ושותה, הוא נהיה יותר חלש. אתה עושה לו, פו, הוא נופל. הוא בא להרים עליך יד, עוד שבועיים אולי זה יגיע אליך. למה? הוא שותה שחר, הוא שיקור. אומרת הגמרא, ככה גם אדם עצוב. אדם עצוב זה אדם חלש, אדם עצוב זה אדם נופל, אדם עצוב זה אדם מתנדנד, אדם עצוב זה לא אדם שמח. לכן אדם שרוצה להיות יציב, נכון, קיים, ישר, אהוב, נחמד, חביב, חייב לעבוד על מידת השמחה שלו. תמיד ללמוד, טוב רבא, איך אני עובד על השמחה שלי? אומר רבי נחמן, שלושה דברים צריך אדם לשים לעצמו יתד בחיים. איך אני מגיע לשמחה? אחד, זה להיות במקומות שמסמכים אותי ומשאירים אותי שמח גם אחרי. ללכת לקלוב ולשתות ולעוף ולעשות ולקחת ולנשום דברים שאסור לנשום, אולי אתה שמח עכשיו, אבל בבוקר אתה לא תקום שמח. אולי אתה עכשיו שמח מהעבירה, אבל יום אחרי אתה לא תקום שמח. אלא יעשה אדם שמחה שמשאירה אותו שמח, ואין כמו השמחה של הקדושה. לכן אדם יודע, יצא להגיד לעצמו, מה עושה אותי שמח ומשאיר אותי שמח? אומרת הגמרא, תורה עושה את האדם שמח ומשאירה אותו שמח. אבל תורה לשמה. אדם בא לשיעור תורה, זה משמח אותו. אדם הולך לאיזה קברי צדיקים, הולך לאיזה מקום של כשר, זה משמח אותו וגם משאיר אותו שמח. לכן אדם צריך תמיד לדעת מה משמח אותי. אנשים שמשמחים אותך, מקומות שמשמחים אותך, חייב לקחת לעצמך, לעשות לעצמך כמו פרויקט בחיים. מי עושה לי שמח, אני אהיה איתו. איפה משמח אותי המקום? אני אהיה שם. מה גורם לי לשמחה? מה אני שומע עושה לי שמח? אני אשמע את זה. יש אנשים, אתה מתקשר אליהם, שמח, הוא עושה אותך עצוב. בשיחה אחת בא לך למות. אסור, זה דו לכם, זה אבון פלילי חמור שאדם מורג את עצמו. יש לי בחור, בחור שמח, עובד על השמחה שלו, אומר לי איך שאני מתקשר לאמא שלי, ישר. אומר, אני אומר לאמא, אבל הכל טוב אצלך, למה היא כל הזמן עצובה? הוא אומר, זה מכניס לי עצבות, הרב. אני לא יודע, יש אנשים שאני מתקשר אליהם, אני מתקשר שמח, אני יוצא עצוב. יש אנשים, אני בא אליהם שמח, אני יוצא מהם עצוב. יש אנשים שיש להם מחלה בנפש. אומר רבי נחמן, כמה צריך להתרחק מזה? כמה צריך להיזהר, לדעת, להיות חכם, לדבר לדבר הזה, לדבר עם האיש הזה, אבל לא לקחת... דעו לכם, יש מצוות ביקור חולים. במצוות ביקור חולים, שאתה מבקר חולה, אתה לוקח 1/60 מהחולי שלו. זאת אומרת, אתה לוקח משהו מהעצבות שלו, אתה לוקח משהו מהחולי שלו. עכשיו כשאתה עושה את זה, אז אתה לא באמת מרגיש חולה. אבל כל מי שפה נכנס לחולה הביתה או לבית חולים, בדקו את זה. הוא לא חוזר הביתה אותו אדם בריא ושמח. תבדקו את זה. זה לא אני אומר, אומר הרמב״ם, הנשר הגדול. אומר, כנס לבית חולים לבקר את האדם הזה, אתה יוצא משם עם בדוחדך. אתה יוצא משם קצת, לא אותו אחד כמו שבאת. למה? אתה לוקח 1/60, אז מה? אבל יש מצווה ללכת לשם, נכון. כי אנחנו, עם ישראל, צריכים לרפא אחד את השני. צריכים להבריא אחד את השני. עכשיו, אם 1/60, אם אתה, יש לך 60 דולר ונתת למישהו דולר, זה לא יפגע בך. אבל אם 60 אנשים יבואו לשם, וה-60 שהוא צריך לקבל אותם יהיו לו 60, זה יעזור לו. אבל דולר ממך זה לא יוריד. זה המטאפורה להבין קצת, במשל ונמשל, כמה אפשר לעזור לאדם, כמה אפשר להבריא בן אדם, מצוות ניחום אבלים. אז נכון, אתה יוצא משם קצת, איי וואי, הלך הבן אדם, וקצת, נכון, אבל אתה לוקח קצת מהעצבות שלו. זה בעצם כל השמחה של מי שנכנס אדר, מרבין בשמחה. אדם חייב לקחת על עצמו, אני בחודש הזה, מהיום והלאה, עד 120, אני מרים את עצמי מהעצבות שלי, אני מרים את עצמי מהדיפרסיה שלי. איך אני עושה את זה? פשוט, אומר רבי נחמן. אומר, אנשים שמחים, מקומות שמחים, דברים שאתה שומע או רואה שמח, ולבקש מהקדוש ברוך הוא, אבא, זכה אותי להיות איש שמח כל ימי חיי. טרוניה, אומר רבי נחמן, מי שחי בכדור הזה ולא שמח ולא ביקש מהקדוש ברוך הוא, אבא, שים בי שמחה בנפשי, בליבי, ברוחי, בגופי, לא ביקשת את זה? זה כמו מחר, מישהו פעם אמר לי, באתי לאיזה מקום, אז
אז אמרתי איזה משהו למישהו, אחר כך זה אומר לי, אבל הוא לא ביקש. הוא לא מבקש. אמרתי לו, מה, זה לא מובן מאליו? היה איזה עניין ש... אתה בא לבית כנסת, אתה צריך בקש שיהיו בשקט? אחד מבצח גרעינים, אחד אני יודע מה עושה, זה לא כבוד. הוא אומר, הוא לא ביקש שנהיה בשקט. אני צריך לבקש שתהיה בשקט? אומר הקדוש ברוך הוא, יש אנשים שכן צריכים שתבקש מהם. אומר על אחד כמה וכמה, אבא כלפי הילדים שלו. אבא, מה אוהב לשמוע? את הילד שלו אומר לו, אבא, אתה יכול לעזור לי? אבא, אתה יכול לתת לי? איזה כיף לאבא, שילד שלו מדבר איתו. על אחד כמה וכמה, אומר רבי נחמן, שילד מבקש מבורא עולם, אבא, תן לי שמחה. אבא, זכה אותי להיות אדם שמח. אבא, היא נופל לעצבויות. לכן אדם שמרגיש שהוא מאבד את מידת השמחה שלו, מיד, מיד, מיד יתקשר לאיזה אחד שמשמח אותו. מיד יראה משהו שמשמח אותו. מיד ישמע מישהו שמשמח אותו. מיד יצא למקום שמשמח אותו, שמזכיר לו דברים שמחים. אדם עכשיו בעצבות, יש לי עכשיו מישהי כזאת בארץ, לא משנה מה השם שלה. למזלי, בדקה ה-90, הצלנו אותה מלהתאבד. היא איבדה בן, לא עלינו. לא על אף אחד פה. אני אומר את זה בכל השיעורים שלי. לאבד ילד, לא על אף אחד מעם ישראל. אני אומר את זה, אפשר לאבד את כולם. קשה לאבד. אני מכיר פה אנשים כמו שרון שאיבדה אימא, אני יודע כמה קשה לה. אני יודע כמה לא פשוט לה. לא פשוט לאבד הורים. לא פשוט לאבד חס שלום, אח. לא פשוט לאבד קרובים. אבל הכי קשה לאבד ילדים. כשמאבדים ילדים, זה כבר מאבדים את עצמנו, חס שלום לא עלינו. שלא נדע מזה. אני אומר את זה בכל ההרצאות שלי, ומי שעוקב אחרי יודע, שאדם נכנס לסוכת אבלים, ועוד סוכת אבלים, ועוד סוכת אבלים, 70 שנה מבקר בסוכות אבלים, אולי ימצא שום הבדל בסוכות אבלים. אין הבדל בסוכות האבלים. כל הסוכות האבלים אותו דבר נוהגים שם. חולצה קרועה, אבלים על הרצפה, דרשן מדבר דברי תורה, סוף הדרשה רבי חנניה בן הקשיא, קמים האבלים, מתגדל והתקדש שם רבה, יוצאים מן השמיים, תנוחמו. איפה שלא תראה, אשכנזים, ספרדים, איפה שלא תראה, ליטאים, חסידים, פרסים, מרוקאים, טריפולטאים, מי שאתה לא רוצה. אותו דבר. אבל הבדל אחד יש בסוכות אבלים. בעצם אין הבדל. אף הבדל. אבל אחד יש. סוכת אבלים שבן יושב שבעה על אבא שלו, הוא בוחר יום יומיים גג שלוש. רביעי צוחק, חמישי כבר צחוקים, 60 חכה לקום בשביעי. בשביעי שהוא קם מנחת רווחה. בחודש כבר מתגלח וגוזז ומגייץ ומחבס. כבר ברוך השם חוזר להיות חתיך הורס. חכה שהשנה תיגמר, למה? לא נעים. רוצה לצאת, אבל אי אפשר. מה יגידו? שנה של אבא אני לא מכבד, אני באבל. נגמר את השנה, עושה השכרה, ומיד חוזר לחיות. מיד הולך ליהנות. מיד יוצא לבלות. שנתיים, שלוש, פחות מניינים, פחות השכרות, נשכחים ההורים. זה מתי שבן קובר אבא. סוכת אבלים אחרת אין הבדל. כל ההלכות והמנהגים אותו דבר. אבל הבדל אחד יש שם. שיש סוכת אבלים שאבא קובר בן, הוא לא בוכה 3 ימים. הוא בוכה 3 ו-7, וגם בחודש הוא בוכה. וגם בשנה בהשכרה הוא בוכה. ואז בשנתיים הוא בוכה, וב-3, וב-10, וב-20, וב-30. עד שהוא בעצמו נפטר. איך אומר רבי במדרש? מעיד אני בחיי, שלא פסקה דימתו של האבא, אשר קבר בנו לפני 70 שנה. אני מעיד שאבא שקבר את הבן שלו, עד שלא קברנו אותו, הוא לא הפסיק לבכות. ומפה לומדים מסקנה אחת גדולה. האהבה שאוהבים הורים את הילדים, ילדים לא אוהבים גרם אחד את ההורים. אבא מוכן למות למען הבן שלו, בטח שלחיות. אבל היום ילדים לא מוכנים לענות לטלפון של אבא שלהם. הוא מסנן אותו, אומר, הוא מציק לי, שרון צדיקה. הוא מפריע לי, הוא לא יודע ש-I'm busy! I'm busy? אני בא לפעמים, אני אומר את זה בהרבה שיעורים שלי, פשוט אני פה פעם ראשונה, אז אני קצת מתרגש. קצת הרבה. במיוחד שיש פה אנשים שגדלתי איתם, כמו אורי, מילדות, מגיל 2-3 אני מכיר את האיש הזה, ג'וני, שרק אתמול צפינו בתמונה שלנו ביחד מפורים, שהתחפשנו. שהיינו ילדים בני, אני בן 6-7, והוא קצת יותר ממני בשנתיים-שלוש.
אני, לפעמים אני מגיע לסנדקות, ואני רואה את האבא של הבחור שהזמין אותי, שלבחור הזה נולד בן, כאילו אבא זה יוצא סבא. הוא כל כך מתרגש, הוא סבא פעם ראשונה. ואני רואה את הסבא הזה בוכה, ואני אומר לו, מה זה? אומר לי, זה אבא שלי. אמרתי, למה הוא עצוב? לא, הוא חושב שהוא צריך לשבת סנדק, אבל הוא בכלל מחלל שבת, הוא גוי. גוי? זה אבא שלך. כולם פה גויים ולא אבא שלך. לך, בעיניים, תסתכל על כולם גויים, לא אבא שלך. על אחד עם כיפה וזקן, תראה אותו גוי ולא אבא שלך. אומר לי, איך אתה אומר את זה? מה זה איך אתה אומר? תקשר אליו מחר שאתה צריך 100,000 שקל הלוואה. הוא ייתן לך? תקשר אליו מחר, תגיד לו שאתה צריך איזה איבר. הוא ייתן לך? תגיד לו מחר, מחרתיים, תשמור לי על הילדים שבוע, שבועיים. תאכיל, תיקח לה... הבן אדם הזה לקח אותך לגן. לקח אותך לרופאים. גידל אותך. השקע אותך. חיתל אותך. קילח אותך. הלביש אותך, עבד בשבילך. זה גוי. זה הבן אדם היחיד שחי, מזיע, מוכן למות למענך. זה גוי, אתה גוי. אם יש אחד, the one and the only, שיכול לשבת סנדק על הבן שלי, זה אבא שלי, לפני כל רב בעולם. אין מי שיותר ראוי מאבא שלי. ולא משנה מי הוא. אני מדבר על אבא נורמלי שגידל את הילד שלו, לא שזרק אותו. ויום אחד נזכר שהוא רוצה את הכבוד של סנדק, אחרי שהבן הזה גדל יתום בלי אבא. כי ילד שהביאו אותו לעולם ולא גידלו אותו, נו אז מה אם הביאו אותו? כולנו פה מישהו הביא אותנו. אבל כדי להיחשב שיש לנו אבא, צריך להיות שמישהו יגדל אותנו. ואם לא גידלו אותך, אתה יתום גם אם יש לך אבא. ילד שאין לו אבא שמגדל אותו, אין לו אבא שמדבר איתו, אין לו אבא שמחנך אותו, אין לו אבא שנותן לו חום, אהבה, יחס, שיחה, חבר. נו אז מה אם יש לו אבא בפספורט? הוא ילד יתום, הוא יותר גרוע מיתום. יתום יודע לפחות אבא שלי בקבר. זה מסכן יודע, יש לי אבא חי, אבל מבחינתו אני מת. זה היתום הכי מסכן שיש בכדור הזה היום. התקשרה על האישה, בדיוק באתי לספר את זה ככה, ואיכשהו הגעתי לה, הייתה בקבר של הבן שלה. ואמרה, התקשרה לארגון ואמרה, אני דצית, אני פה מסיימת את זה. 7 שנים עברו, אני לא שורדת את זה. ילד בן 23, מלאך. לא יכולה לחיות ככה. לקחתי את הטלפון, אמרתי לה, את יודעת מה? אני אגיד לך את האמת, אל תיפגעי. אי אפשר לשפוט אותך. אני לא אשפוט אותך, אני יש לי ילדים, אני אובססיבי כלפיהם. אני לא חי שנייה אחת בלעדיהם. אבל תקשיבי לי, מה שאת עושה זה לא בסדר. אבל מה אני עושה? אמרתי, למה את הולכת לבית העלמין של הבן שלך? למה את הולכת למקום שמחיב לך ומזכיר לך ושובר אותך עוד יותר? אז מה אני אעשה? תפסיקי להיזכר. תפסיקי ללכת למקום שמחזיר אותך אחורה וגורם לך לרצות למות. לא ככה יוצאים מדיפרסיה, לא ככה יוצאים מעצבות. מעצבות? יוצאים רק דרך פתח אחד בחיים, וזה דלת השמחה. מה זה דלת השמחה? לך לחבר ששמח ומשמח אותך. לך למקום ששם יש לך שמחה. לך לאיזה מקום שאתה אוהב לשבת, לאכול בו, לשבת שם, להתבודד שם. לך תשמע איזה משהו שעושה לך שמח. אל תפיל את עצמך לעצבות, כי אם תיפול לשם, לא בטוח שתצא משם. לכן אומרים רבותינו, אנחנו עכשיו בחודש שמי שנכנס אדר מרבין בשמחה. מה זה מי שנכנס אדר מרבין בשמחה? אומרים רבותינו, ויש כאלה שחושבים שזו השמחה שעכשיו צריך להרבות הוא בעצמו לעצמו. אך לא כך הדבר, שתפלו. זה לא עכשיו שאתה צריך להתחיל לדאוג לעצמך. הרי כל השנה אתה צריך יותר שמח. אבל דווקא חודש אדר מלמד אותך שדווקא החודש הזה מתחיל עכשיו כזו שמחה, זה חודש מלא בשמחה, עם מלא מלא שמחה. ראש חודש עברנו, עוד שבועיים, פורים אנחנו נשב בסעודה, ושבועיים אחרי זה, אנחנו בעזרת השם, ראש חודש ניסן, ושבועיים אחרי זה, אנחנו פסח. עכשיו זה הזמן להתחיל לשמח בני אדם. שכתוב, מי שנכנס אדר,
מרבין בשמחה. למי מרבין בשמחה? לזה שעומד מולך. אל תקרי אדר. אדר, חודש אדר. אלא תקרי אדר. מי זה אדר? אדר איתך בביתך. זה שיושן אצלך בבית. זה שאתה מכניס אותו אליך הביתה. זה שגר איתך בביתה, שמח אותו. זה הזמן להתחיל להבין כמה צריך להתחיל לשמח אחרים ולא רק את עצמך. איזה אנשים עצובים אלה, עצובים, מה זה? נכנס אדר מרבי בשמחה. מי שנכנס אדר מרבין בשמחה. אומר הרב, מי שנכנס אדר מרבין בשמחה. מי זה מי שנכנס אדר? נכנס חודש אדר, אומר הרב, לא. מי שנכנס אדר, עם כל מי שנכנס אליך הביתה, אתה מרבה לו שמחה, אומר דע לך שמובטח לך שמחה כל השנה. מי שנכנס אדר, נכנס אליך אדם שדר, או נכנס אליך אדם שאין לו איפה לדור, מי שנכנס אדר, מרבין בשמחה, תרבה לו שמחה, ואני אתן לך שמחה לכל השנה. יש אנשים שרים, מי שנכנס אדר, מרבין בשמחה. הם חושבים, בוא, הגיע חודש אדר, הגיע הזמן, come, now it's time to be happy. לא, every time it's time to be here happy. באת עכשיו בפורים, אני באדר רוצה ללמד אותך, שעכשיו הגיע הטיים לעשות את everybody happy. כל הזמן, וככה אתה תהיה happy. למה? כי העולם זה כמו מראה. אם צמח אנשים, הקדוש ברוך הוא ישמח אותך. קהל קדוש, אתם יודעים, איזה מצווה גדולה זה הכנסת אורחים, בדיוק דיברתי על זה לפני שבוע. איזו מצווה גדולה זו הכנסת אורחים? איזה מצווה גדולה זה לתת אנשים לישון בבית שלך. תראו ספר, נקרא ספר העירה. והוא כותב על המכניס אורחים בביתו ונותן להם ללון בביתו. איזה דבר גדול זה? הכנסת אורחים. איזה ראשי תיבות זה הכנסת אורחים? היי? הלף. כמה חומשי תורה יש לנו? 5 חומשי תורה. מי אלף עד היי? מי שמכניס אורחים כאילו קיים את כל התורה. מה זה אותיות אחרונות, סופי תיבות של הכנסת אורחים? מי בא לקחת את האדם שנפטר חס ושלום? מלאך המוות. שזה, כל השינדלדים מסתובבים חופשי היום, והיום יש מלא שינדלדים משתבח שם עולד. נראים בני אדם הם שינדלד. אבל מי שמכניס אורחים הביתה, הכנסת אורחים, סופי תיבות מהם, וטף, שמי שמכניס אורחים לביתו, דוחה ואפילו מבטל גזר דין של מיטתו. היה צריך לבוא עכשיו מיטה הביתה, הכנסת אורחים, שימחת אותם, מחיית אותם, אתה נותן לאדם בית, אתה נותן לו לאכול, נותן לו לישון, אתה מחיה אותו, אתה מחיה את הנפש שלו, מחיה אותו, בזה ביטלת את המיטה שאתה צריך לבוא לך בית. מי שהיה צריך עכשיו להיפגע, אחד שלום למות, אתה בעצמך, לקחת אדם רעב, החיית אותו, אדם שאין לו איפה לישון, החיית אותו, אומר הקדוש ברוך הוא, סופי תיבות של הכנסת אורחים, זה מת, ביטלת את המיטה ממך. המכניס ישראל לביתו, אין מזיקים בביתו. מאיפה יודעים? אדם שנכנס הביתה, מה יש לו בכניסה לבית, אורי? מה כתוב במזוזה? 3 אותיות? 3 אותיות, מה כתוב? שין דלת יוד. שומר דלתות ישראל. אלה שנכנסים לך הביתה, מי הם נקראים? ישראל. אם לא נכנסים לך הביתה, מה יש לך הבית? שין דלת. לכן מי שמכניס לביתה ישראל, יש עליו שמירה. אומר הקדוש ברוך הוא, מי שנכנס אדר, מרבין בשמחה. תתחיל להיות אדם שמשמח בני אדם. ואם אתה באת לשיעור שאתה משמח בני אדם, תתחיל להבין כמה מעלת השמחה לשמח אחרים היא הרבה יותר גדולה מהשמחה של עצמך. כי שתדעו לכם, הגמרא אומרת, היה צדיק אחד, היו לו בשני הכיסים, היו לו סכום של, בוא נגיד, $10,000. אומרת הגמרא, יצא מביתו,
$10,000 בצד ימין, $10,000 בצד שמאל. בא אליו איזה מישהו, אני. אמר לו, צדיק, אמר לו, כן. חג פורים מגיע. אמר לו, נכון, נכון, שיהיה לנו חג שמח. אמר לו, ואחרי זה יגיע גם ראש חודש ניסן. אמר לו, נכון, שיהיה לנו ראש חודש שמח. אמר לו, והיום בערב התחיל ראש חודש אדר. אומר לו, חודש שמח. יעלה ויבוא, יעלה ויבוא. אומר לו, ובעוד חודש וחצי יהיה פסח. אומר לו, שיהיה חג שמח. אומר לו, ואני אין לי מה לאכול. הוציא את $10,000 נתן לו. הלך הביתה מבסוט. נכנס הביתה, בא לו את $10,000 השניים, אין לו. עשה ככה, אמפטי. כלום. אומרת הגמרא, על $10,000 שאיבד, נכנס לכעס, לדכדוך, לעצבות, ונזכר $10,000 שנתן, נכנס לשמחה, לנחת, לרוגע. שואלת הגמרא שאלה, לא הבנתי. מה, זה היה גנוב, זה היה אחרי עבודה קשה, אני לא מבין, הרי זה 10,000 וזה 10,000. אז למה פה אתה שמח ופה אתה עצוב? אומרת הגמרא, כי כשאדם עושה שמחה ומשמח אנשים, זה משמח אותו בחזרה. זה שאיבדת לא שמח אף אחד, אז אתה לא שמח. אבל זה שמחת מישהו, גם אם אין לך 10, אתה תהיה שמח. כי איפה שיש מצווה, יש שמחה. לכן אומרים רבותינו, עיקר הוא שמי שנכנס אדר מרבין בשמחה, זה לא לגרום לעצבות ובכי של אחרים. מה זה שווה שאתה עכשיו, נכנס חודש אדר, השתבח שמו לעד, השתבח שמו, ואתה עושה לאחרים לבכות? כל העניין של מי שנכנס אדר מרבין בשמחה, זה לעשות לאנשים לשמוח, לאנשים לצחוק, לאנשים לחייך, לאנשים לרצות לחיות. זה המטרה של חודש אדר ובכלל מטרת העולם. כמו שנאמר בגמרא, חודש אדר סימן לשמחה ומזל לכל השנה, שחודש הדגים הוא. מזל חודש אדר זה מזל דגים. וידוע שהדגים, גויים אפילו, גויים. לא רק אנחנו אצלנו לפי הקבלה ולפי הסוד. גויים מאמינים שדגים זה יש, הם קוראים לזה דגי מזל. יש להם בבית אקווריום, אומר לך, זה דג המזל שלי. אם הוא ימות, הלך לי המזל. כאילו, משוגעים לגמרי. אבל דגים זה מזל, דגים זה, זה, זה שפע, דגים זה פריאה ורבייה. יש ספר של מקובלים שאומר שמי שלא יכולה להביא ילדים, תכניס אקווריום הביתה, תאכיל אותם. למה דגים פה מפרים ומרבים במיליונים, וככה זה יהיה לה סגולה לפרי, מיליון ואחד דברים. דגים זה חודש של מזל. מזל דגים הוא חודש מאוד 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 שמח. זה יש בו הכל, מכל כל, אנחנו, מי רגע שיש לנו את חג הפורים, חודש עד זה פסח, חג הגאולה, זה, כל החודש זה הכנה למזל גדול. אבל אומרים רבותינו, חודש זה יותר מכל החודשים, זמן זה יותר מכל הזמנים, מלמד את עם ישראל דבר אחד, לשמח אחרים. לעשות בלב של מישהו אחר שמח. אנחנו אחרי השיעור הולכים לרבי מלובביץ' קצת להתפלל. ואני תמיד אומר את זה, אולי כבר הבאתי את זה אולי 100 פעמים בשיעורים שלי. הרבי מלובביץ' שואל שאלה יפה. הוא אומר, כל האיברים הכי חשובים נמצאים באמצע של האדם. והאיברים שיש אותם זוגות נמצאים בשני הצדדים, ימין ושמאל. ידיים, רגליים, עיניים, אוזניים. אומר, והרי ידוע שהאיבר הכי חשוב בגוף, שכתוב עליו ממנו תוצאות חיים, אם הוא מת, אתה מת. וזה הלב. למה הוא נמצא בצד מרכז שמאל? הרי כתוב, שמאל דוחה. אם אשכחך ירושלים תשכח, שמאלני? לא, ימיני. מה כתוב? איש שמאלני? איש ימיני? עכשיו אנחנו... אז למה דווקא האיבר הכי חשוב נמצא בצד שמאל? זה שואל הרבי מלובביץ'. אומר הרבי, כי הלב הזה הוא לא בשבילך. הוא בשביל זה שעומד מולך. וזה שעומד מולך, זה צד ימין שלו. בשביל זה יש את חודש אדר. בשביל זה יש את החג הזה.
אומרת, אנחנו איתכם עכשיו בשיעור, ובישראל אזעקות בכל הדרום. השתבח שם הולד. בואו נראה את הממשלה החדשה, מה הם עושים, חוץ מלדבר. מקווה שהם יעשו משהו, לא? ידברו. קהל קדוש, מה אנחנו בחודש הזה משמיעים על מה? על השקלים, נכון? נכון? מה זה על השקלים? מה זה על השקלים? מה נאמר על השקלים? זכר למחצית השקל. קהל קדוש, קהילה קדושה, אני יודע שאולי מה שעכשיו אני אגיד לא מדבר עליכם, בסדר? אני בטוח שאתם צדיקים. בעמך, כולם צדיקים. אבל מה שאני אגיד עכשיו, תזכרו לנצח, ואיך אומרים אצלכם? Don't forget, אבל don't forget, never don't forget. Remember forever, אבל don't forget. וזה מקצת שאני זוכר שהייתי גר בארצות הברית קצת תקופה, אז אני קצת זוכר לדבר אנגלית, אבל אני כבר לא, איפה, אתה יודע, אם לא משמנים את הגלגלים, אז זה כבר עושה חריקות. באתי לבק... הייתי באיזה מול פה, אז אמרתי לאיזה מישהי, על מישהי אמרתי לה, he tell me, אז היא אומרת, היא אומר לי, no, she tell you. אמרתי לה, he tell me. אז היא אומר, no, she tell you. היא אומר לה, היא. שכחתי שהיא זה הוא, לא משנה. על האמריקאים האלה, שתבח שמו לעד. אין, זה משהו מיוחד. God bless America. ומה שאני להגיד לכם, באמת יזכרו. אני לא אומר את זה כי אני באמת רוצה לפגוע במישהו חס שלם. אני יודע שאתם לא כאלה. אבל את השיעור הזה אנשים יצפו בו בבית, בכל העולם. ואני לא מזמן הייתי באיזה מקום, קהילה, יהודים, שומרי תורה, שלצערי, ואני אומר לצערי, אני אתחיל מלשמחתי, שומרים תורה ומצוות, ועוזרים הרבה, לא מעט, אבל לצערי, הם פעם בשנה נוסעים ללס וגאס. הם פעם בשנה חייבים לס וגאס. והוא אומר לי, זה בשביל נפש שלי, רבי. זה בכלל נפש שלי, רבי. אני every year, אני עובד מאוד קשה. מאוד מאוד קשה. Hard. You know hard? Hard, כן, you know hard. Hard attack. ואני 5 day, no שבת, ראשון עד חמישי, נוסע. אני עובד, אני עוזר, אני נותן, אני תומך, אני רר. ואז אומר לך, פעם אחת בשנה, מקסימום זה 70 ימי שנותנו בהם 70 שנה, יא? ממש, צדיק. ממש, לרגע חשבתי שדוד הולך לשחק בקזינו עוד שנייה. אני אומר לו, אוקיי, tell me. How much you take with you? Be with me, אמיתי. אמר לי, the true? 15,000. מקסימום 25. אמרתי, ומקסימום הפסדת בקרדיט כמה? אמר לי, אוקיי, אומר, מקסימום שהפסדתי שנה שעברה 40,000 דולר. אמרתי, וואו, amazing. משהו, השתבח שמו לעד. You can give me bless, אמרתי לו. אומר לי, כן, אבל אני לא מחסיר מהילדים שלי. אני עושה את זה, it's my hobby. It's for נפש. אמרתי לו, you're stupid. מה, אתה משוגע? מה, אתה לא חושב? אתה יודע, מחר אתה תעלה לשמיים אחרי 120, יגידו לך, אתה יודע עם ה-40,000 דולר האלה כמה יכולת בשנה לעזור? אתה יודע כמה יכולת לתת לאחרים שאין להם? עכשיו בארץ היה סיפור, פורסם בפייסבוקים. אבא השאיר מכתב, אמר, אם רק היה לי עוד 1,650 שקל בחודש, לא הייתי עושה את זה, והוא התאבד. על מה אתה מדבר?
אנשים תולים את עצמם, מורגים את עצמם, ואתה אומר לי, זה my fun, my hobby, my pleasure. וואי, איזה pleasure. אתמול הייתי בתחנת דלק פה אצלכם, איך זה נקרא? לא משנה, הירוק הזה. ונכנסתי, אני רואה אדם עם כיפה, עושה גירודים, חישגד, איך זה נקרא? סטרלדור, כן. והוא עושה ככה, ואני מסתכל ואני אומר, אני בשפה, oh my god. אני אומר לו, excuse me, you speak Hebrew? אומר לי, yes, can, of course. אמרתי, because I'm speak, לא מספיק. I won't tell you משהו, I can, אני never don't my off, לא שם בפנים, אבל... אתה מבין מה אני רוצה להגיד? אמר לי, כן, כן, to the bear, to the bear. אדם בן 59, ככה יסענו שיחה של 12 דקות. אומר, תגיד לי, כמה פעמים בחיים שלך אתה נפלת מהימורים האלה? אומר לי, כל שנתיים, שלוש, you know, סלטה, you know, חיים רביבו, ככה חיים שלי, סלטות. אמרתי לו, תגיד לי, הקדוש ברוך הוא עשה איתך ניסים כל הזמן בהימורים? אומר, עשה איתי ניסים. אמרתי לו, ומי אמר, אולי פעם אחרונה שיצאת מזה, זה היה פעם אחרונה שזה היה לך נס? מהימורים אין מרוויחים. מהימורים אין מנצחים. מהימורים בעולם הזה מפסידים, מהימורים מפרקים בית, מהימורים מאבדים אישה, מאבדים ילדים, מאבדים חיים, מאבדים שמחה, מאבדים נפש, מאבדים הכל. ואתה יודע מה הכי מאבדים? שמגיעים אחרי 120 לעולם הבא, מאבדים כל זכות שהייתה לך. כי יקחו את כל הכסף שהשם נתן לך ויגידו לך, מה עשית עם זה? למה לא נתת לאלה שלא היה להם מה לאכול? הלכת ושיחקת. המשנה אומרת, ארבעה פסולים לעדות. אחד מהם זה המשחק בקובייה. מי שעושה גמבלר, הוא פסול להיות עד. אם אי פעם הוא חתם בקידושים, בכתובה, הוא חתם על עד כשר, אותו זוג שהתחתן לא נשוי בכלל. הוא פסול לעדות. על זה מכריזים? בשביל זה יש זכר? בשביל זה קיבלת שקלים? אומרת התורה הקדושה, לא יהפוך עיקר לטפל, טפל עיקר. העיקר של מי שנכנס, הדר מרבין בשמחה, זה לעשות שמחה לאחרים. ושמכריזים על השקלים, ויש לך, ויש לך כסף, תעשה עם הכסף, תיתן מעשרות, ותיתן צדקות, ותעשה טוב לאחרים, ותשמח בני אדם, ותאכיל אותם, ותשקה אותם, ותן להם לדור ולאכול, ומזון, או מחי, או מזון. בשביל זה השם נתן לך. בשביל זה God give you, שאתה תיתן לאחרים. ואתה הולך אומר, זה my hobby? אנשים באים אליי, אומרים לי לפני הפורים הזה, אני, מתי נכנס הצום, אומר לי, כמו בתשעה באב, אומר לי, או כמו בכיפור, אומר לי, או כמו, איך זה, בבוקר? ואני מכיר אותו. אני מכיר אותו, סליחה. תגיד, אני אומר לו, אתה, מה לך ולצום? למה אתה ככה אומר? אמרתי, תראה, אני מכיר אותך. אני אומר לך, אני אדם שנזהר מאוד בכבוד בני אדם. מאוד נזהר. אם אני החלטתי לדבר, אז רק אחרי שהתחננו אליי ואמרו לי וביקשו ממני גדולי עולם שאני אדבר. אני אומר לך, תקשיב, אני אומר לו. אני מכיר אותך. תקשיב מה אני אומר לך. אתה שואל אותי, או אחד כמוני, מתי נכנס הצום? היית שואל כל רבי אחר, לא אותי. אומר לי, אוקיי, שאלתי אותך. אמרתי, אני אומר לך את האמת, טוב ששאלת אותי, אולי ייכנס לך קצת, אני ואתה לבד פה. אני לא פוגע בך. אני רוצה להציל אותך. אתה אחרון שצריך לשאול מתי נכנס הצום. בסדר, רק שאלתי מתי נכנס הצום, מה קרה? קרה? שאיך שנכנס הצום תתחיל לאכול. אתה צריך לאכול כל הצום. למה אתה אומר את זה? אמרתי לו, כי אתה, שאתה צם, אתה אוכל את כולם. עדיף תאכל אוכל ותסתום את הפה שלך. יש אנשים שבצום, בתענית אסתר, צמים. הוא לא מכניס אוכל ומים. אבל הוא בטלפון. הוא במחשב. הוא עם המקלדת. כותב לשון הרע על אחרים. אוכל אנשים. מלכלך על כולם. לא רק בצום, כל השנה. כל הזמן בפה שלו בני אדם. הפה הזה נועד לברך, להתפלל, לדבר, לא לאחל ולא לקלל. בטח לא לדבר לשון הרע על אחרים. כי הצום הזה נועד להוסיף לנפש של האדם
כמו שאומר הארי הקדוש, אם אתה צם בשביל ללכלך את כולם, אל תצום, תאכל לבריאות. מה זה שווה שאתה צם? מה זה שווה שאתה לא מכניס אוכל? מה זה שווה שאתה לא אוכל? מה זה שווה שאתה לא לש אוכל? אבל אתה לש בני אדם. מה זה שווה שאתה כל הזמן בודק מה אני מכניס לפה? אבל אתה אף פעם לא בודק מה אתה מוציא מהפה. No, I mean, only בדץ, only בדץ. לא, לא, זה בדץ לא טוב, לא טוב, רבי. Only בדץ של בגץ. אתה ככה בודק את הבדץ שלך? אתה פעם בדקת את הבדץ של הלשון שלך? שהלשון שלך בדץ? לכן אומר הרב, לא יעשה עיקר תפל ותפל עיקר. כמה אנשים, גם בקהילה הקדושה פה, מחזיקים בארגונים, מחזיקים במוסדות. אוי ואבוי לנו, אני רואה את זה היום במדינה שלנו. ארגונים של תנו לחיות לחיות. ארגונים של הכלבים, ארגונים של החמורים, ארגונים של התנינים, ארגונים של אפרוחים, מקבלים מיליונים. ארגונים של שמאל, מקבלים מיליארדים. ארגונים של אלה ששונאים את החיילים שלנו, מקבלים מיליארדים. ארגונים של לעשות את היהודים, השם ירחם, נוצרים. היום בישראל יש, נכנס לישראל מיסיון מטורף. נותנים להם תקציבים של 150 מיליון דולר בשנה, רק למקום אחד שאני מכיר. לא אגיד את שמם, הם עושים פרסומות ביוטיוב, ופרסומות בפייסבוק, ומדברים על רבנים, ומלכלכים על רבנים, ואומרים שהתורה שקר, והחזל שקר. 150 מיליון דולר, וזה אחד מתוך עשרות של ארגונים של מיסיון. ואנשים תורמים, ונותנים, מחזקים, נותנים פאוור. Go for go, go, תעשה more, rah. יופי, החזרת עוד אחד בשאלה? Good, היום יש ארגון בישראל, לא אגיד את שמו, הארגון הכי גדול בארץ להחזיר בשאלה יהודים. מתוקצב על ידי אנשים מתוך, מארצות הברית כאן. תורי רפורמים, מיליארדים. תורי אפילו סתם ארגונים, תורמים להם. מחזיקים אותם, אבל באנשים שמקרבים יהודים ליהדות, באנשים שמחזירים בן אדם בתשובה להשם, אנשים שעושים טוב יותר בעם ישראל, אנשים שגורמים לך לסור מרע ולעשות טוב, אתה בא להוציא את היד שלך רועדת, או שאתה אומר למה, הוא גנב, או שהוא לוקח אולי לעצמו, כי עץ הרע לא רוצה שתיתן למקום הכי נקי וטוב. כי יצר יעשה הכל שלא תחזיר יהודי אחד בתשובה לקדוש ברוך הוא. כי המטרה שלו להיות יצר הרע, לצייר ולייצר רק רע. אתם מחר עושים איזה מצווה, תראו בערך צדקה, בספר המידות של רבי נחמן, תראו בליקוטי מוהר"ן, תראו בספר קו הישר על ערך צדקה, כמה קשה לעשות צדקה עם מי שמזכה את הרבים לשם שמיים באמת. למה? כי זה המקום הכי נקי, ומשם צומח לך הדבר הכי טהור, והכי קשה לתת לשם. לכן אדם, בשנה הזאת, שהולך לתרום, לעשות זכר למחצת השקל, לתרום למקומות שאתה יודע שזה המקום שמקרבים שם להשם, נותנים לבן אדם להגיע יותר קרוב להשם, מחזירים אותו בתשובה, גורמים לו להיות בן של מלך אמיתי, להיות אדם קרוב לקודשי בריחו. כמה צריך להחזיק בתלמידי חכמים, להחזיק בבני תורה, להחזיק במי שמחזיק את עולם התורה, מי שבזכותו אנשים גם שנופלים יש מי שיקים אותם, גם שיורדים למטה יש מי שיעלה אותם. אל תהפוך עיקר לתפל. מחצית עשיתי, לא, זה תפל. למי עשית מחצית? למי עזרת? זה העיקר. וזה בעצם כל עניין הפורים, שאנחנו צריכים בפורים הזה להתעסק במסירות נפש, להתעסק בגמילות חסדים,
להתעסק בקבלת עלינו, קבלת עול מלכות שמיים, לקרב יהודים לתורה. מה עשה מרדכי? מרדכי החזיר את כולם בתשובה. מה עשתה אסתר? החזירה את כולם בתשובה. מסרו נפש על ישראל. נכון, יחידים. אבל בזכותם, כולנו פה יושבים. זאת שבאה מתימן, וזה שבאה מהולנד, וזה שבאה מניו ג'רזי, וזה שבאה מאיראק ופרס, ומכל מקום בעולם. כולם בזכות זוג. מרדכי ואסתר. מסרו נפש על ישראל. קהל קדוש. נכנס אדר, תרבו בשמחה, אבל בשמח אחרים. נכנס אדר, תכף נכנס גם פורים. תדאגו שלא רק לכם יש מה לאכול בשולחן, תדאגו לתת גם לאחרים. תדאגו להאכיל אחרים בבית שלכם. אומרת הגמרא הקדושה, מביא הרב יחיאל אייזיק מקומרנה, שסעודת הפורים שלך היא זאת שתעיד עליך יותר מתפילת הכיפורים שלך, שהרי כל מי ששמח בפורים, מובטח לו שיראה בשמחתו עד יום הכיפורים. שאין תפילת הכיפורים חזקה כמו סעודת הפורים. כי יותר, מה יותר קשה להיות? מה יותר קשה? יותר קשה לצום או יותר קשה לבזבז? שאתה צם, אתה לא מבזבז. שאתה צם, אתה לא מוציא כסף, אתה חוסך. לקמצן הכי טוב זה לצום. בכיפור אין אוטו, אין חשמל, אתה יכול להיות הומלס. לא צריך להיות אפילו מישהו. כיפור, אתה לא מארח אנשים. כיפור, אתה לא עובד. כלום, כולם שובתים. אבל בפורים, מוזיקה, ולהביא איזה רב, ולהביא איזה פייטן, ולהביא אוכל, ולהביא אורחים, זה מלא הוצאות. לכן פורים יותר גדול מכיפור. כי בכיפור אין שמחה. אבל פורים יש שמחה. ומה יותר קשה להיות? שמח או עצוב? יותר קשה להיות שמח. לכן כיפור לא גדול כמו פורים. לכן מי שבפורים משמח בני אדם, ומאכיל יהודים על שולחנו, מחפר לו השולחן הזה יותר ממה שכיפר לו כל תפילתו וכל העליות שקנה וכל מה שעשה בכיפור לא מתקרב בגרמה למה שעושה בשמחה שמשמח יהודים בפורים. בכל נדרי 20,000, 30,000, 35, 40, 45. אומר הרב על בית הנותן 45,000 לסעודת פורים. משמח את כל היהודים שאין להם. יותר מאלף כל נדרי שלך. ולא אני אמרתי, הרב כותב. כי בכל נדרש אתה קונה איזה כבוד, או you see, וואו, again, וואו, who's rare, וואו, וואו, משהו, וואו. כולם ידברו על זה עכשיו, you know who buy this, הכל נדרה, וואו, יואו, וואו, וואו, יואו. איזה רספקט, אה? אבל תאר לך עכשיו לקחת את 40,000 אלה, תעשה סעודה, תקרא לכל... מי שאין לו בפורים לאכול, תקרא לסעודה פה. תפתח פה שולחן, כיד המלך, תביא להם פה מי שינגן וישיר. כך, יותר מאלף כל נדרי שלך. אין כבוד? כבר שכר. שם נתת לא יודע לאן. פה נתת למי שאין לו. 100%. חסד, תורה וחסד של אמת. אתה יודע כמה מתקשרות אליי, סיפרתי את זה בשיר, כמה מתקשרות אליי? הרב, אין לי לקנות תחפושת לארבעת הילדים שלי. אין לי שקל לקנות תחפושת לילד שלי. יש לי בחורה מהצפון אומרת, אין לי לקנות משלוח מנות, הילדה צריכה להביא משלוח מנות, בבית ספר להביא לחברה. אין לי לתת לה 15 שקל למשלוח מנות. לאיזה מצב הגענו? ועכשיו מה שנמצאים בעולם... אני כבר לא יודע אם זה כבר אינפלציה או לפני האינפלציה. אבל זה המצב עכשיו בעולם, זה עוד טריילר לסרט הגדול שיהיה כאן. וכבר רואים עכשיו שהעולם הזה התחרפן והשתגע. בקורונה, כולם אמרו זהו, משיח קם. החבדניקים היו בטוחים שהרבי מלובביץ' עוד שנייה מגיע. כולם היו בטוחים שהנה הרבי פה.
כולם היו בתוכים הרחוקים, אנשים חילונים, שסגרו להם את הבר, את הדיסקוטק, את כל השתבר שמו, פארטי וקלאב, סגרו להם את הכדורגל, את זה, כולם פתאום נהיו צדיקים, חסידים, יו, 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 כולם רצו משיח נאו. אני אמרתי אפילו בעצמי שאני לא האמנתי שזה, אמרתי, וואלה, הקדוש ברוך הוא מביא בסוף את המשיח בחסד, זהו. אנשים חוזרים בתשובה, משתנים. אני ישבתי ככה מול מצלמה, שניים היו פה, שניים פה בקורונה, עשינו שידור לייב בחוץ, בעולם ראו 20,000, 19,000, 30,000. אין אנשים, אין לך אינטראקציה, אני לא יכול לדבר מול מצלמה, אני מרגיש זומבי. אני צריך לדבר מול אנשים, להרגיש את הקהל. הייתי בטוח, זהו, בא משיח, אבל לצערי אילן, איך שפתחו את כל הסגרים והעולם נפתח, חזרנו להיות חיות יותר גרועים ממה שהיינו לפני הקורונה פי 100. סליחה שאני אומר את זה. סליחה שאני אומר את זה. אם אנשים היו 20% דפוקים, ולפני 10 שנים נהיו 50% דפוקים, ובקורונה נהיו ב-60% דפוקים, חשבתי שאחרי הקורונה הם יהיו 100% טובים, ועכשיו קיבלנו 99% משוגעים. אנשים חזרו אחרי הקורונה, כאילו אף פעם לא היו במסעדה, אף פעם לא היו בפארטי, אף פעם לא היו בחול, אף פעם לא היו. חזרו בגדול פי 1,000 יותר גרועים ממה שהיו. לכן, קהל קדוש, שאתם בעזרת השם יתברך, בעזרת השם בפורים הזה, יש לכם קריאת מגילה פה, אז אתם תשמעו את השם של המן הרשע. אז אני לא יודע איך אצלכם המנהג, ואנחנו נוהגים שלא כל פעם שאומרים את שמו של המן, אז פעמיים. נכון? גם אצלכם ככה נוהגים שלא... תלוי, זה... אז יש אחד עושה עם הרעשן, ויש אחד עושה... נכון? יש אצלנו מישהו שיהיה בריא, אני לא רוצה להגיד לכם, אבל איך שמגיע השם של המן, הוא שובר את הרצפה. ואני מסתכל עליו ואני אומר, למדתי מזה לקח. אמרתי, תראה מה זה. יש כאלה שאומרים את השם של המן, מרביצים ברצפה. והם לא יודעים שהם בעצמם המן. כי מה זה המן? אומרים רבותינו, עיקר ההכאה והרע ששומעים את שמו של הארור, זה למחות את שמו. זאת אומרת, שיהיה לו, לא יהיה לו זכר טוב, למחות את השם שלו, למחות בו, לעשות לו כמו הפגנה, האמן. אומר, ויש אנשים ששומעים אמן טורקים בקרקע, והם בעצמן אמן, הם אמן. במה הם אמן? בזה שיום יום דורכים על בני אדם. יום יום שוברים בני אדם, יום יום מורסים בני אדם, והם האמן הכי גדול בעולם. זה לא העיקר לשמוע אמן ולתרוק על הקרקע. זה העיקר לא להיות אמן ולא לדרוך על אנשים. אמרתי את זה בכל החודש האחרון שלי בשיעורים. אמר הקדוש ברוך הוא למשה רבנו, של נעליך, מעל רגליך. תוריד נעליים, משה. אבא, למה? אומר לו, כמי שהולך יחף, מרגיש את הכאב, מרגיש מה יש על הקרקע, הוא מרגיש את הרצפה. יש איזו נקודה קטנה, אבן קטנה, יש איזו חתיכה קטנה, יש איזו זכוכית, אתה תרגיש, אתה תיזהר. אם תלך עם נעליים, אתה תדרך על כולם. כי עם נעליים לא מרגישים על מדורכים. שאף פעם לא תדרך על אנשים. אמר לו הקדוש ברוך הוא, של נעליך, מעל רגליך. זה אדמת קודש, יש פה אנשים טובים. אל תדרך עליהם כדי לעלות. אל תדרך עליהם כדי להצליח. אתה רוצה להצליח? אל תדרך על אנשים. תלך, יחף. להלכה סוח תחף. כמשל ונמשל, כהבנה, תמיד תרגיש שאני הולך בדרך שאני לא דורך על אף אחד. כי אם אתה דורך על אחרים, אתה אמן. אתה אמן. קהל קדוש, גם בקשר למתנות לאביונים, בבקשה ממכם, אשריכם שאתם עושים מתנות לאביונים. אבל אחרי השיעור הזה תדאגו שעם הפה שלכם, אתם לא משאירים אביונים בישראל. כי אני מכיר הרבה אנשים שעובדים במקומות מאוד רעים,
ומתעסקים בעבודה מאוד רעה, ג'וני. אבל הוא מתנות האביונים עושה מהלב. אבל הפה שלו, העבודה שלו, הוא עורך דין. הוא עורך דין, לא מעורכי דין עם הצדיקים שמתעסקים בנדלן ובכל מיני תביעות נזיקים של ביטוחים. הוא עורך דין שהורס לאנשים את החיים, שרוצה להרוס לאנשים את החיים, שמוכן לסכסך בין אנשים כדי לקחת 30-40 אחוזים. הוא עורך דין רע ורשע, אבל מתנות לאביונים הוא נותן מהלב. הוא רק שכח שהוא עשה אנשים אביונים, אבל העיקר לתת מתנות לאביונים. זה לא העיקר לתת מתנות לאביונים, זה העיקר לתת לאנשים האלה שלא יהיו אביונים. זו המתנה הכי גדולה. שתסתום את הפה, תפסיק לעשות רע לאחרים, תפסיק לדרוך, תפסיק לרמוס, תפסיק לדבר לשון הרע, תפסיק לשקר בשביל לגדול ולהפיל אחרים. תפסיק. כי לצערי הרבה אביונים יש בישראל. אנשים שהיו למעלה, נפלו למטה. אנשים שהיה להם ואין להם. אנשים שהצליחו ועכשיו ברחו, פחדו, נרמסו, נשדדו. אנשים שהיה להם הכל מהכל, ויום אחד הלשינו עליהם, וגמרו להם את החיים. ואותו אחד שהלשין, בא קורא מגילה, עושה מתנות לאביונים, צדיק. אבל הוא שכח שעכשיו הוא נותן 200 שקל לאדם שהיה עשיר ונהיה עני. והוא גרם לאותו אנשים כאלה, לאותם אנשים כאלה, להיות עניים לנצח, הם והילדים שלהם והנכדים שלהם, בזה שהוא עשה מעשה נבזי. אז לפני שאתה נותן מתנות לאביונים, סתום את הפה שלך. תפסיק לדבר רע על אנשים. תפסיק ללכלך ולהכפיש. תפסיק להלשין. תפסיק להקטין. תפסיק לגמור. תפסיק להרוג אחרים. כי אתה הופך אותם מעשירים לעניים, מאנשים שיש להם לאין להם. ואחר כך אתה מחכה לפורים ואומר, או, זה צדיק, אני הבאתי לו 2,000. אבל אתה השארת לדורי דורות 2,000 מסכנים, שמי יחסה את זה, המנובל? מלשין שכמוך, קנאי שכמוך, מוכן להתפרנס על חשבון שאחרים יהיו עניים, מוכן לעלות אבל לדרוך בדרך על אחרים, זה לא יהודי. פורים לא שייך לך. איך אמר לי מישהו היום באוטו, אם אנשים יעשו בדיקת DNA לגלות יהדות, אולי 95 מתוך 100 באמת יושארו יהודים. אנשים יגלו שכל מה שהם שומרים, לריק שומרים. אין בהם שום סממן יהודי. גם גוי יכול להניח תפילין. גם גוי יכול לשמור שבת. הוא בטוח שהוא יהודי. קהל קדוש, אחרי שיעור כזה מתוק איתכם, אני מקווה שנבין שחג הפורים הזה, שרון צדיקה, אחותי היקרה, חג הפורים הזה, העיקר שלו, זה לא להבין את המילים ולחשוב שזה מה שצריך לעשות, אלא מה שצריך לעשות זה העיקר שלמדנו היום, ובעיקר להפסיק לשלוח דברים רעים אחד לשני, אלא לשלוח דברים טובים, להיות משלח טוב. מה זה משלוח מנות? משלוח מנות זה לא מוכר סמים. אולי הוא שולח מנות. אולי הוא משליח מנות. אולי הוא קונה ומוכר והולך לעשות משלוח לאיזה מנה. אבל לא על זה מדובר בתורה. אלא מדובר על משלוח מנות. להיות שליח נאמן. אומרים רבותינו משלוח מנות מלשון להיות שליח נאמן. נאמנות מלשון מנות, מנות. מלשון משלוח, מלשון שליח. תמיד תהיה שליח נאמן, תמיד תעשה משלוח טוב לאנשים, תמיד תשלח טוב לאנשים, תמיד תשמח אנשים במשלוח שלך, תמיד תשלח טוב לאחר. אל תעשה רע, אל תהיה שליח רע, אל תהיה שליח שעושה רעות. בטח לא תשלח לאנשים מנות שתגמור להם את החיים, רק פה בארצות הברית, בחודש האחרון, בקהילות שהסתובבתי ביניהם, אנשים נגמרו ממנת יתר. אבל היה אחד ששלח להם מנה, עשה משלוח מנות. אנשים היום במדינה שלנו, כל אדם שני היום מגדל ג'וינטים בבית, אומר לך, לא, רבי, זה רפואי. זה רפואי. אומר לו, זה אוקיי, זה רפואי. אומר לו, זה אוקיי, אתה מוכר את זה? אומר לו, of course, זה רפואי. אומר לו, who give your son smoke רפואי גם.
No, never know. אמרתי, why never know? No, no, my son, no. אמרתי, ah, אבל son של God, yes? We, everybody פה זה son של God. אמרתי, תזכור, מה שתעשה היום, יחזור אליך מחר. אמרתי לו, אתה תזכור את זה. שבת למד א' אומר הלל הזקן, מה ששנו עליך, אל תעשה לחבריך, זה כל התורה כולה. כל יתר התורה זה ברושים. אתה תמחור מנות, תשלח מנות, ישלחו לך את הילדים במנות. אנשים אחד לשני מוכרים סמים היום. אחד לשני, הוא חבר, תן לו סם הרגעה, תהרגת אותו. תהיו שליחים נאמנים. תמיד תעשו שליחות נאמנה. ובזה בעזרת השם נקבל את חג הפורים בססון ושמחה ועיקר, שנאמר ליהודים הייתה אורה ושמחה וססון ועיקר. שבעזרת השם בסעודה הזאת של פורים אנחנו נשמח אנשים, נארח אנשים, נאכיל אנשים, ולא נשאיר אנשים רעבים, ונקבל עלינו תשובה שלמה, כמו שקיבלו אבותינו בימים ההם, כך נקבל תשובה עלינו בזמן הזה, ובעזרת השם יתברך, נהיה אנחנו וצאצאינו וצאצאי צאצאינו, משמחים בני אדם ושמחים בעצמם, עושים טוב לאחרים, והשם יחזיר לכולנו טוב מעתה ועד עולם לעולם ועד, אמן ואמן. קהל קדוש, קהילה קדושה, ככה, טעימה קטנה, רגע, לפני שאני מסיים, איזה אותיות זה מגילה? תגידו לי את האותיות. מם, גימל, יוד, למד, אי. בסדר? תזכרו את האותיות. מגילה זה קריאת המגילה, בסדר? מה עוד יש לנו בחג הפורים? מתנות לאביונים. מה זה מתנות לאביונים? גם אותיות מגילה, רק זה הפעם מלגה. אותם אותיות. מה עוד יש לנו בפורים? יש לנו תחפושות. תחפושות זה אותיות מגילה, רק תהפכו אותם, יוצא לנו גלימה, שזה התחפושות של פורים. מה יש לנו עוד בפורים? גמילות חסדים ומשלוח מנות. אותיות מגילה זה אותיות גמילה, גמילות חסדים. ומה עוד יש לנו בפורים? משתה סעודה, משתה וסעודה. מה עושים במשתה וסעודה? זה לא ידע. מגילה, איזה אותיות זה מגילה? אותיות לגימה. כמה התורה שלנו מלאה בסודות יפים. יש כמו התורה הזאת? אין. יש כאלה שעוד לא רוצים אותה, או חושבים, משתלם או לא. שוגע, זה משתלם תמיד. הכי יפה בעולם זו התורה שלנו. דבר הכי מתוק, שיכול עוד להציל אותנו ברגעים וזמנים כאלה קשים. קהל קדוש, אומר הברטנורה, ובזה אני רוצה לסיים, אבל קשה לי איתכם. אומר הברטנורה, מי שבפורים הזה, מי שבפורים שמח, מובטח לו שיהיה שמח כל השנה. אבל יש סיפור אחד שאותו ככה אני רוצה לספר לסיום השיעור. רק לפני שאני אספר, אני אברך ברשותכם. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. יום אחד, רבי אחד, לפני 350 שנה, באירופה, היה עושה כל שנה סעודה עם התלמידים שלו. ויום אחד, באותו יום של פורים, אחרי תפילת שחרית, הוא יוצא מהנץ, אחרי התפילה של הבוקר, הוא עולה על כרכרה ונעלם. לא הגיע יום, יומיים, זה היום ראשון, יום שני, ביום רביעי בלילה הוא הגיע בחזרה. שאלו אותו, רבי, כל שנה 450 יהודים סביב השולחן שלך. כולנו היינו מוכנים. השולחן היה מוכן. אומר, או, השולחן היה מוכן. רבי, אבל לא היית. אומר, אבל שמחתם? שמחנו רבי, אבל זה לא כמו שרבי פה, אבל שמחתם? אמרו לו, כן. אמר, נסעתי ליהודי נכה, שלא יכל לסמוך בפורים הזה. ומובטח למי שמשמח, אדם ערירי ועצוב, אדם רעב ושאין מי שישמח אותו, ומשמחו בחג הפורים, יראה שמחה כל החיים.
אמר לו, אם אני יכולתי להרוויח סעודה עם 450, זה טוב. אבל אם יכולתי להרוויח סעודה עם אחד, שלא היה מי שישמח אותו, זה יותר מכל 450. כי אתם גם ככה שמחים. יש אחד שלא שמח. התחילו לשמח בני אדם. התחילו לעבוד על זה. אני רוצה מהיום לשמח אנשים. אני רוצה להיות שליח של הקדוש ברוך הוא, לשמח בני אדם. אתם יודעים מה השמחה הכי גדולה לקדוש ברוך הוא? זה לעשות תורה. מי ינצל במלחמת גוג ומגוג? מי שיעסוק בתורה ובגמילות חסדים. למה? שואל המהרש"א בן יעקב. גם כשאדם מתחתן, איך מברכים אותו? כשם שנכנס לבריתו של אברהם, אבינו, כך ייכנס למה? למצוות? באיזה גיל זה? לחופה? באיזה גיל זה? 18. ולמעשים טובים. מתי זה? 18 ויום. אומרים רבותינו, לא ככה היה צריך להיות. היה צריך להיות כשם שנכנס לבריתו של אברהם, אבינו, כך ייכנס למצוות, או כך ייכנס למעשים טובים. אתה יודע מה? למצוות, למעשים טובים ולחופה. אומרים, לא, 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 לא. אדם אחרי החתונה זה כבר לא אותו בן אדם. בוא נראה אותו עכשיו, בחור טוב אחרי שהוא מתחתן. בוא נראה אותה אחרי החתונה, שהיא נשארת כזאת בחורה טובה. כי אחרי החתונה הכל משתנה. זה כבר לא אותו אדם, לכן נאמר חופה ומעשים טובים. אז שואלים רבותינו, רגע, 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 שנייה, שנייה אחת. את זה אני מבין. בסדר, את זה הסברת. אבל למה בגמרא כתוב, מי שרוצה להינצל ממלחמת גוג ומגוג יעסוק בתורה ובגמילות חסדים? מה, תורה יותר מגמילות חסד? הרי כתוב שגמילות חסדים זו בעצם כל התורה. וכתוב דרך ארץ קדמה לה תורה. אז היית צריך לכתוב, כל הרוצה לנצל ממלחמת גוג ומגוג יעסוק בגמילות חסדים ובתורה. לא אומר הרב רבי יוחנן, אומר לא. איך נעשה חסד אם לא נלמד איך עושים חסד? איך נעשה חסד אם לא נלמד איך עושים אותו נכון? איך נעשה חסד אם לא נלמד מה המקור של המילה חסד? איך נעשה חסד אם לא נלמד איך עושים את החסד? עם מי? כמה? למה? מתי? ונכון שכל זה כתוב בתורה. לכן תלמוד תורה כנגד כולם. לכן דרך ארץ, עצור, קדמה לה, יש לה הקדמה, תורה. אדם עכשיו קורא ספר, יש הקדמה בספר. מסבירים לך בהקדמה על מה הולך להיות הספר. אתה לא מתחיל לקרוא את הספר בלי הקדמה. לספר יש הקדמה. לנו יש מי שהקדים אותנו. מה השם שלך אתה עם הלב הלבן? עם הדיזל הזה, כן. יובל. יש לך אבא? איך קוראים לו? יגאל. ליובל קדם לו יגאל. את זה אתה מבין? מה זה אומר? יפה מאוד. זאת אומרת, אם לא היה את יגאל, אין יובל. זאת אומרת, אם אין תורה, אין דרך ארץ. הוא לא מכבד אנשים זקנים. איפה זה כתוב, קושקוש? לא יודע, ככה לימדו אותי בבית, שזקן צריך לכבד אותו. נכון, מי לימד אותם בבית? נכון שסבא שלך היה איזה רב? כן, סבא שלי היה שוחט. ואתה שוחט אנשים? למה אתה יודע שצריך לעשות כבוד לזקנים? כי היה מישהו בבית עם תורה. כי בתורה כתוב שצריך לעשות כבוד למבוגרים. לכן כל הדרך ארץ שיש בעולם קדמה לתורה. כי בתורה כתוב מה זה דרך ארץ, מה זה אבא ואמא. כמו שאמרתי מקודם, אף אחד לא יותר רואה מאבא שלך להיות סנדק. אין יותר חשוב מאבא ואמא. אין יותר חשוב מלהיות אדם נאמן, מאדם טוב, בעל חסד. אבל את כל הטוב שיש בעולם, אומר שלמה המלך, לקח טוב נתתי לכם. תורתי, אל תעזובו. אם נדבקים בתורה, ונלמד תורה, ונלמד אחרים תורה, כמו שעשו פה היום, ככה אלעזר ואברהם שביקשו ממני להגיע לבית כנסת הזה, וככה כיף לראות אתכם פה, את כולכם פה. ומה עשינו פה היום? למדנו תורה. אז למדנו עוד משהו שאולי כן ידענו, או שאולי לא ידענו.
למדנו משהו שאולי שכחנו, או משהו שהיינו בקיאים בו וקצת חידדנו. אבל ביחד למדנו. למדנו את העיקר של התורה, שזה סור מרע, ועשה טוב. למדנו איך לעשות עיקר היום ולא תפל. למדנו איך לעשות פחות רע בעולם ויותר טוב לכולם. למדנו היום שאני צריך להיות אחרון, וכולם סביבי צריכים להיות ראשונים, כי זה דרכם של יהודים. היום בארץ זה הכל זה לי. לי. יצר הרע קוראים לו לי. לי. אברהם אבינו אמר להשם, לך, לך. מה זה לך? לך. לך ותעשה לך, תעשה להוא. וזה מה שהוא עשה. לך לך אברהם, לך כדי לעשות לך, לך, לך. ולך לך בגימטריה זה 100% נקי. איך אני יודע שזה 100? כי למד זה 30, חף זה 20, למד זה שוב 30, וחף זה סור שוב 20. 30 ו-20, 30 ו-20 זה 100. שעושים לך, לך לך. שאתה עושה לי, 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 ועוד לי, ורק לי. היום גם אצלנו במדינה, כל החטיפים, ביס לי, כיף לי, הכל לי. בתורה מלמדים הכל לך, תעשה לאחרים. אנחנו גדלנו במדינת ישראל, שם ראש הממשלה הראשון, דוד בן גוריון. אתם יודעים מה הוא אמר? הוא אמר על מישהו שנפטר, הוא אמר, אני לא הולך להלוויה שלו. שאלו אותו למה? כי הוא לא יבוא להלוויה שלי. ככה גידלו אותנו. לעמוד על הראש. להפוך תפל לעיקר. עיקר לתפל. ואני מקווה שהיום בשיעור המתוק הזה איתכם, החזרנו את העיקר לעיקר והשארנו תפל בתפל. ושאנחנו נקיים את המצוות של הפורים הזה, נקיים אותם על עיקרם. הלוואי והצלחתי. ברוכים תהיו. בכל הברכות שבתורה כולה. קהל קדוש. התרגשתי מכל רגע בשיעור הזה. שיעור הכנה מתוק מבחינתי לחג הפורים. שיעור הכנה מתוק ותחילתו של חג האורות, חג השמחה, חג התחפושות. חג השמחה האמיתית. מתוך חודש שמחה. שתיתן לנו כוח לשמחה לכל השנה, לעתיד לבוא לכל החיים, אמן ואמן. קהל קדוש, שלושה דברים לפני שאני אצא מכאן, אני אשמח שתהיו שותפים איתי בדבר הזה. דבר ראשון, מי שרוצה להזמין שיעור כאן לארצות הברית, לפעם הבאה שנגיע, לא יודע מתי נגיע, בפעמים האחרונות, מאז הקורונה, הייתי פה לפני שלוש שנים, לפני שנה וחצי, ועכשיו, כאילו, כל שנה וחצי אני כאן. אבל היו תקופות שהייתי בארצות הברית, שבע שנים הראשונות שלי, כל חודשיים, הייתי על קו תל אביב, ניו יורק, כל חודש-חודשיים השתבח שם הולד, אבל דברים השתנו בעולם, אבל אנחנו מקווה שנמשיך להגדיל תורה ולהדיר ביחד. מי שרוצה, בעזרת השם, להיות חלק מההגעה של פעם הבאה, אנחנו מתכננים משהו לעוד כמה חודשים, מי שרוצה להיות חלק מההגעה של פעם הבאה, מי שרוצה להיות חלק, כמו שיש פה אנשים טובים שתמיד לוקחים איתי חלק בהוצאות של ההגעה, בבאג'ט שאנחנו מכינים ל-next time, אז מי שרוצה להיות חלק מזה, שנגיע לכאן לעוד סבב כזה, זכיתי להיות פה 9 ימים בארצות הברית, שיעור בפלורידה, שבתון עם הרב מזרחי בפלורידה, יום ראשון בברוקלין, שיעור ברוסית, יום שני, שיעור ברוסית בקווינס, יום שלישי אתמול בניו ג'רזי, והיום כאן בלונג איילנד, פעם ראשונה שלי במקום הזה, באמת, באמת, באמת מרגש, משמח, וגם שיעור על להיות שמח ולעשות שמח לאחרים, אז בכלל השמחה כפולה. אז מי שרוצה, אני אתן לו עכשיו מספר טלפון, יכול לרשום לשם הודעה, שגם אני רוצה להיות חלק מהפעם הבאה, אם אפשר פרטים וכדומה, אז אם אתם רוצים את המספר טלפון כדי להיות חלק מזה, אני אתן לך שם מספר טלפון, אפשר לשלוח כבר עכשיו הודעה, כי אנחנו כבר עכשיו פה התחלנו לדבר על הפעם הבאה, שרוצים לעשות את זה לקראת חג מסוים, או לקראת איזה זמן מסוים, כדי לחזק את הקהילה, אז מי שרוצה לקחת חלק, בדבר הנפלא הזה, להגדיל תורה ולהדירה, אומרת הגמרא הקדושה, אומר רבנו בחיה, רבנו בחיה אומר, לא מגיעים הנביאים וחז"ל הקדושים, לא מגיעים המלאכים לדרגה של מי שהגיע בזכות לזכות הרבים.
שדרגת מזכי הרבים גבוהה בשמיים מדרגה של נביאים ותנאים. כי נביא רואה קדימה. תנא, קודש קודשים מחיי מתים. אבל מזכי הרבים, הוא מקים לתחייה אנשים שעדיין חיים. הם פה בינינו מתים. הם פה בינינו לא מכבדים את אמא. ובשיעור אחד פתאום אמא שלו הופכת להיות האלוהים שלו. איך? זיכוי הרבים. אז מי שרוצה להיות חלק, המספר ככה לתת שם, שגם אנחנו רוצים להיות חלק מההגעה הבאה, בעזרת השם המספר הוא 972 או פלוס 972 דרככם, זה פלוס 972, 50-90-80-989. אני אחזור, גם אם תרצו גם שיצרפו אתכם לעדכונים שיש בפעם הבאה, אז זה גם המספר הזה, אני אחזור שוב, זה גם מספר לעדכונים, שתדעו פעם מה שאנחנו נמצאים כאן, וגם מספר להיות חלק מלהזמין שיעור, להיות חלק מהזמנה של השיעור וההוצאות של פעם הבאה. המספר הוא פלוס 972-50-90-80-989. Long Island, thank you very much. God bless you. God bless America. שם יברך את כולכם בכל הברכות שבתורה. יהיה לנו חודש אדר שמח. יהיה לנו חג פורים מלא בססון ושמחה ועיקר. ברוכים תהיו קהל קדוש. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל. ולפיכך בא להם תורה המצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר קדיש.